יש לי סיכוי להינצל, אני יודע. אני אוכל להתעורר, להתפכח. אני אוכל עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ועל אישה. כבר עכשיו אני פחות כועס, וגל שקט של רגש מתפקע. אמא שאלה בן בלילה, אמא כאן לידך כל הזמן. שמשהו נשתנה, העייפות תחלוף, האור יעלה, ואז אכיר אותך יקירתי. איך הכלבים מגיעים לכאן? אהלן, זו בעצם הכלבייה העירונית של הרצליה, והכלבים מגיעים לכאן בעיקר על ידי פקחי העירייה של המחלקה הווטרינרית, שאוספים אותם, המשוטטים, האבודים, הנטושים, פצועים לפעמים לצערנו, אוספים אותם לכלבייה כדי שלא יהיה משוטטים ברחוב. ומה השלב הבא? נשארים בהסגר, לראות שבעצם לתת צ'אנס לבעלים, לבוא. יש הרבה מאוד אנשים שמגיעים לחפש את הכלב שלהם שהלך לאיבוד ולוקחים אותו הביתה. אם לא מוצאים בעלים, אז בעצם הכלב מקבל פה חיסונים, טיפול, עיקור וסירוס, שזה מאוד חשוב שלא יהיה עוד חסרי בית, עוד המלטות של כלבים ללא בתים. ובעצם אנחנו מתנדבי העמותה, הרצליה אוהבת חיות, דואגים לימי אימוץ בכל יום שישי בין 2 ל-4 ומוצאים להם בתים חדשים. וכמה זמן אתם נותנים לכלבים הזדמנות? כמה שצריך, זה לא קל, לפעמים צפוף, לפעמים אנשים לא מתחשבים ובמקום למצוא בעצמם בית לכלב שלא נוח להם או לא מתאים להם להמשיך לחיות איתו, אז הם רוצים לשים אותו בכלבייה בכלוב. ואז נהיה צפיפות בכלבייה ומאוד לא נעים לכלבים, זה קטן, זה לחוץ, אבל עיריית הרצליה עושה עבודה יפה והמתנדבים של העמותה כמה זמן שצריך עד שמוצאים בית. ומה התנאים פה של הכלבים? זה כלובים, הם כלואים, זה לא כיף להם. כמה שמשתדלים, כלבייה זה לא בית, אין להם את הטיול 3 פעמים ביום. אנחנו יושבים פה רק המתנדבים ואין אימוצים, אבל מה שקורה זה שלפחות אנחנו מתנחמים שכל הכלבים יוצאים שוב לטייל. יום שישי זה הפעם היחידה במשך השבוע שמקבלים 2 פעמים טיול ביום. הלוואי שהיו יותר אימוצים. וג'יימס, מה הסיפור? ג'יימס, כלב מקסים, לבבי ואוהב את כולם וחמוד. הוא גדול והוא רואה גרמני והוא גבר, ואנשים משום מה מחפשים כלבים קטנים, כמו שאמרתי. הוא משום מה לא מוצא את הבית שלו. אנחנו מאוד נשמח אם יהיה בן אדם מתאים שיאהב אותו ויאמץ אותו. אני הבנתי שאימצו ואז החזירו אותו. כן, היה בן אדם מאוד לא סימפטי שלקח אותו לחודשיים והחזיר אותו ואמר שהוא משוחרר במושב ושהוא רודף אחרי חתולים, ובדיוק כשהוא אימץ אז אמרנו לו כמובן לא לשחרר, כלב הולכים עם רצועה, זה גם לא חוקי וגם זה מטרד לשכנים ובטח שהוא לא צריך לרדוף אחרי חתולים, והוא לא עשה את זה ואז הוא התלונן. כלב צריך לגדל באחריות ולא לתת לו לשוטט. לא כל האנשים אוהבים שכלב ניגש אליהם ברחוב, יש אנשים שפוחדים. צריך ללכת איתו ברצועה, זה ספורט, זה בריא גם לנו וגם להם.
מטפטף לי דרך העיניים החומות. אז אני זוכר שיש ידיים שרוצות אותי קרוב. אני יודע שזכיתי לאהוב. אהיה לי חבר, אהיה לי אח, הושט לי יד כשאקרא. אהיה לי חבר. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever. Mad world, mad world, enlarging your world. Mad world, mad world. אמא שלי לא רוצה את הכלב הגדול, אני רוצה, אבל אם הייתה מרשה היינו לוקחים. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע. אני אוכל להתעורר, להתפכח. אני אוכל עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ועל אישה. כבר עכשיו אני פחות כועס, וגל שקט של רגש מתפקע. אמא שאלה בן בלילה, אמא כאן לידך כל הזמן. שמשהו נשתנה, העייפות תחלוף, האור
שהלב יקפא ויתרוקן, אבל עכשיו כמו שאני יושב יש לי סיכוי להינצל, אני חושב.